גרעין חזק של רוחניות תורם בכ-80% לשמירה למתבגרים מפני התמכרות לסמים, בכ-70% להגנה על נערות מפני יחסי מין עם בני זוג מזדמן, ומפחית ב-43% את הסיכוי לדיכאון אצל מתבגרות. זה אחוזים מאוד מאוד גדולים, כן, נחשבים. אז שימו לב שזה מחקר שנעשה על נערים, כמובן שזה די דומה גם למבוגרים, אבל כמובן שכל אחד מאיתנו היה רוצה שהילדים שלו יהיו בסטטיסטיקה הטובה הזאת, כלומר בגרעין החזק של הרוחניות. וכאן מילה על איך אנחנו יכולים, ובאמת התייחסו לזה גם במחקר, איך אנחנו יכולים לחזק את הרוחניות אצל הילדים שלנו. אגב, למה זה ככה? זה קשור גם למה שנראה בהמשך. אבל קודם, אנחנו מבינים שזה מאוד מאוד טוב, ואיך אנחנו יכולים לחזק את הרוחניות אצל הילדים שלנו. אז כמובן שיש גם נטייה, יש אנשים לפעמים נטייה לרוחניות, וילדים יכולים להגיע לזה לבד, אבל בסופו של דבר אנחנו גם רוצים לעשות את שלנו. אז מה שמשפיע על הילדים מבחינה רוחנית, זה ההורים שלהם. מה שהם רואים אצל ההורים, זה מה שהם יעשו, אבל אי אפשר לזייף בזה. אספר לכם סיפור. סופר על, על אבא אחד שברוך השם היה לו הרבה כסף, היה איש עסקים טוב, ורצה שיצא לו בן תלמיד חכם, והוא השקיע באמת בכל הילדים המון המון כסף בלימודים, אצל המורים הכי טובים, בבתי ספר הכי טובים, הוא באמת השקיע בזה. טוב, ימים הילדים גדלו, וכבר היה להם משפחות, ואף אחד מהם לא היה תלמיד חכם, כולם היו אנשי עסקים. יום אחד, האבא יושב עם הילדים שלו לשיחה, ואומר להם, תשמעו, אני לא מבין איך זה יכול להיות. כמה רציתי שתהיו תלמידי חכמים, כמה כסף השקעתי בחיים. איך זה? שאף אחד מכם בסוף לא היה תלמיד חכם. אז הילדים אמרו לו, שמע, אתה השקעת בנו הרבה, ואתה כל הזמן אמרת, תראו כמה כסף אני משקיע בכם. והבנו שכסף זה דבר חשוב. כן? אז לכן כולם יהיו בעלי עסקים. כלומר, זה לא מה שאנחנו אומרים, זה מה שאנחנו משדרים. אם אנחנו משדרים שכסף חשוב לנו, זה מה שהילדים יקלטו. הילדים לא אוכפת להם מהמילים שאנחנו אומרים, כמו מה שאנחנו משדרים להם. ולכן, אם המבוגרים נותנים חשיבות לעולם הרוח, הילדים רואים את זה ורוכשים את זה. כלומר, אם רואים את האמא אומרת תהילים, ושהיא אומרת תהילים, רואים את הדבקות שלה ואת האמונה שלה בזה, זה משפיע על הילדים. אמא מדליקה נרות, ואני עכשיו אספר סיפור על מישהי חילוניה, אבל שאמא שהייתה מדליקה נרות, זה היה ממש טקס. זה מה שהספיק לאותה ילדה, להיות קשורה לעולם הרוח ולהאמין בו. שיהיה לה גרעין חזק של רוחניות. זה שהיא קלטה כמה אמא שלה, זה חשוב לה, ואמא שלה לא הייתה עושה הרבה מצוות, רק את הנרות. כלומר, אתם שחתות הרבה מצוות, אבל אם אנחנו עושים את זה כמצוות אנשים מלומדה, זה לא נקרא רוחניות, זה לא משפיע על הילדים, אבל אם אנחנו עושים את זה, אנחנו מאמינים בזה, זה דבר שמאוד מאוד משפיע על הילדים, וכמובן עוד דבר, תדבר איתם על זה, ולשתף אותם. וכפי שאמרנו, ילדים שיהיה להם גרעין חזק של רוחניות, אז זה אחוזים, ב-80% זה שומר עליהם מפני התמכרות לסמים, 70% מפני יחסי מין מזדמנים, ומפחית ב-43% את הדיכאון, שזה באמת נתונים ממש פנטסטיים. אז דיברנו על הילדים, ועכשיו למה זה גם ככה? כן? למה זה מסייע כל כך? אז המשך המחקר, כותבת דוקטור מילר, היא אומרת ככה, זה דבר מאוד מעניין, ראינו שללא בסיס רוחני מוצק, מתבגרים נוטים לשפוט את עצמם יותר לפי ההישגים החיצוניים שלהם, לפי כישורים מסוימים שיש להם, או לפי המראה החיצוני שלהם. יש להם נטייה חזקה יותר לראות את עצמם כאוסף של חלקים נפרדים, שחלק מהם הם אוהבים וחלק אינם אוהבים. למשל, אני טוב במתמטיקה, אני לא טוב בספורט. יש לי חשקונים, אני לא פופולרית. השיפוט העצמי, ההשוואה לאחרים והתחרות המתמדת מקשים מאוד על המתבגרים. כלומר, אדם שאין לו בסיס רוחני והוא שופט הכל בצורה מאוד מאוד חומרית, הוא חי בשיפוט עצמי, בביקורת ובהשוואות שממש מקשים עליו.
לכן זה יכול להסביר למה זה יכול, כזה מטען בקלות יכול להביא אנשים לסמים ולכולי, כי זה עוד מטען על הנפש, זה לחץ, לחץ חברתי. בעצם לפעמים משודר לאדם, וזה גם קשור לחנוכה במובן הזה של התרבות ההליניסטית, שהמכבים נלחמו בה, שאם אתה לא מושלם, אתה לא שווה. כן? והיום אנחנו גם חווים את זה, שאנשים מרגישים שהם צריכים להיות מושלמים ביופי, כן? בכל דבר, וזה מכניס הרבה הרבה לחץ לחיים שלנו. ואנחנו כמובן לא רוצים את זה בחיים שלנו, לא רוצים את זה בחיים של הילדים שלנו, אם אנחנו נוריד את זה, זה יאפשר לאדם פשוט לשמוח יותר, להיות אומתונים, זה פשוט שואב אנרגיה, נגיד את זה ככה. הלחץ הזה זה לא, זה לחץ פנימי, אבל הוא שואב המון המון מהאנרגיה של האדם. אדם בלי זה, הוא הרבה הרבה יותר שמח, נינוח, יכול לחשוב נכון ולפעול נכון. איך אנחנו מתמודדים עם זה, שממש נמצא בתרבות. אז כמובן שהפן הרוחני עוזר בזה, וכאן אנחנו אבל רוצים, אני רוצה להעמיק אתכם בעוד דבר. חז"ל אמרו, מי הוא העשיר השמח בחלקו. בהקשר למה שראינו כאן, שמח בחלקו זה גם שהוא מבין שהוא חלק, הוא שמח. כן, לא רק בחלק שיש לו, אלא הוא מבין שגם הוא חלקי, מה שיש לו זה חלקי, והוא חלקי, ואף על פי כן הוא צריך להיות שמח. זה בניגוד למחשבה שאו הכל או כלום, כן, או שאם אתה לא מושלם, אתה לא שווה. וכאן אני רוצה להעמיק אתכם בפירמידה של מסלו, ובדברים שהוא אמר בסוף ימיו, שגם מתחברים מאוד מאוד לחלק הזה. אז ידוע שיש פירמידת הצרכים של מסלו, כולנו חווינו אותה ממש בתקופת המלחמה בשתי צורות, אני אגיד. אז הפירמידה אומרת בגדול, ועד אני אסביר איך חווינו אותה, ואיך אנחנו, מה אנחנו רוצים לקחת מזה לחיים שלנו. אז דבר, הפירמידה אומרת, שאני אשתיק ירחים. לאדם יש צרכים בסיסיים, שהוא מקשים אותם, הוא עולה לצרכים אחרים, שהם פחות בסיסיים, פחות פרימיטיביים, הייתי אומר. ככה האדם עולה בסולם, אבל שחסר לו משהו בצרכים הבסיסיים, הוא נתקע שם. מה הצרכים הכי הכי בסיסיים? זה ממש צרכים פיזיולוגיים כמו אוויר ואוכל ומים. אם אין לנו את זה, שום דבר לא מעניין אותנו כרגע. אחר כך, כשיש לו אוכל ומים, הוא רוצה גם ביטחון בקיום הפיזי שלו. אם יש לו, שאין לו את זה, הוא נשאר כאן. כשיש לו את זה, הוא מחפש גם שייכות, זהות ואהבה, אחר כך כבוד וערכה. בסוף, הוא פנוי למימוש עצמי. מה אנחנו חווינו במלחמה? בתחילת המלחמה שהיה פחד קיומי, אז לא רצינו לצאת, כן? לא עשינו הרבה, לא רצינו לצאת לעבודה, לא רצינו הרבה דברים, כי היינו ממש בתחתית של הפירמידה. צוחקים על זה בדור האחרון, שהוא אמר שהצרכים הבסיסיים זה הכי למטה, ושאומרים שהיום וי-פיי ובטרי זה עוד יותר בסיסי. והוא סיים בסופו של דבר במימוש העצמי. וכשאדם יש לו את הכל, כן, הוא בטוח, יש לו חברים, יש לו קהילה, יש לו כבוד והערכה, הוא רוצה לממש את עצמו. כמה סיים? זה הפירמידה שאתם תחפשו אותה באינטרנט, זה מה שאתם תמצאו. אבל ב-1967, בסוף ימיו, הוא נפטר ב-1970, אז ככה שנתיים וחצי לפני שהוא נפטר, הוא עבר הרצאה בסן פרנסיסקו. כן? ושם הוא חשף שהוא גילה עוד שלב, שמימוש עצמי זה לא השלב הכי עליון של הפירמידה, יש שלב מעל מימוש עצמי. מה לדעתכם השלב הזה? אתם יכולות אמר לי או לכתוב. מה יכול להיות מעל מימוש עצמי? זה הפירמידה. יוסף גביר אומר שליחות. יפה. יפה. אז באמת זה קשור לשליחות, ואני ככה, אבל אני רוצה להביא ממש את המילים שלו. אז הוא אמר, התעלות מעבר לעצמי. הוא קרא להם אנשים ברי מזל.
כן, אדם השואף לפרוץ את גבולות העצמי ולהתחבר לתודעה רחבה יותר. בעצם, במימוש עצמי, בסופו של דבר מה שמעניין את האדם זה הוא עצמו. הוא אומר שיש אנשים שמה שמניע אותם זה לא מימוש עצמי שלהם, הם כאילו, יש להם שליחות למשהו הרבה הרבה יותר גדול. הם כאן מוסרים את הנפש בשביל משהו שהוא מעבר להם. זה התעלות מעבר לעצמי. עכשיו, זה גם מסביר, יש דיון כזה שעל מימוש עצמי, האם זה טוב או רע? כלומר, יש לפעמים רתיעה, נכון? יש הרבה פעמים גם במיוחד לאנשים דתיים, רתיעה מאנשים שמדברים הרבה על מימוש עצמי. מצד שני, אנחנו רואים זה טוב, תממש את עצמך, אל תהיה נפח, נכון? אז באמת זה תלוי בזה. אם אתה הגעת להתעלות מעבר לעצמי, מימוש עצמי הוא טוב. למה? כי אם יש לך שליחות גדולה ואתה מממש את עצמך, אתה מממש את עצמך בשביל מטרה מאוד גדולה. זה טוב שאתה תהיה מאוד מאוד מוכשר, כי אתה תביא הרבה תועלת לעולם. אבל אם אתה נתקע במימוש עצמי, שכל מה שמעניין אותך זה אתה עצמך, זאת בעיה. כן? זאת בעיה מוסרית, אבל היא גם בעיה פסיכולוגית בסופו של דבר. כן? זה מביא סבל לחיים. מה שראינו מקודם, שאנשים שאין להם את הגרעין הרוחני, כן, הם סובלים, אמרנו, מהשוואה ותחרות מתמדת. למה? כי מימוש עצמי זה בעצם נמצא בסי. שאני צריך להיות שהחיים שלי יהיו טובים, להרוויח טוב, שיסתכלו עליי בערכה, וזה מביא הרבה לחץ לחיים. אבל כשאנחנו מבינים, ואנחנו שואפים למשהו הרבה הרבה יותר גדול, להתעלות מעבר לעצמי, זה מרגיע. כלומר, אני לא העניין כאן. כן? שאני העניין, זה מלחיץ. שאני לא העניין, זה הרבה הרבה יותר מגיע. ושימו לב, זה לא סותר, זה לא אומר שאני לא ממש את עצמי. להפך, אני כן ממש את עצמי, אבל במקום הרבה הרבה יותר בריא. אני ממש את עצמי בשביל. אתם יודעים, יש אומרים, מה זה ענווה? אז ענווה זה לא להיות נבח, ענווה זה פשוט לשאול את עצמך, מה יש לי? מי נתן לי את מה שיש לי? כלומר, גם שיש לי כישורים, בסופו של דבר, לא המצאתי את הגלגל מאפס, לא עשיתי את זה יש מאין, נכון? היה לי כבר בסיס. אז מי נתן לי? זה להכיר בענבה שיש מישהו מעליי. למה הוא נתן לי את זה? לאיזה מטרה? ומה אני עושה עם זה? אם אתה עושה את שואל את השאלות האלו, אתה יכול לממש את עצמך ועדיין להיות בענבה, כי אתה מבין שמה שיש לך, זה בשביל דבר הרבה יותר גדול, זה בשביל כולם. ואתה לא איזה סוג, חדל אומרים שהגאווה כמו עבודה זרה, שאדם שם את עצמו במרכז. אז חוץ מזה שזה נכון מוסרית, זה נכון פסיכולוגית, זה משחרר הרבה מתח, הרבה חרדה. אדם כזה הוא הרבה הרבה יותר מאושר, מי שיש לו עולם מהסתדר עם כל איך, וגם כל ההשוואות יורדות. כלומר, לא צריך לזה לתת לי לאף אחד, לי יש את הכישרון שלי, לא יש את הכישרון שלו, ואני אפילו יכול לראות בעין טובה את הכישרון שלו, כי אני לא בתחרות איתו, אני מבין שאני והוא משלימים פאזל הרבה הרבה יותר גדול, ולכן טוב לי עם זה. כן, זה עניין של זווית ראייה, כמו שחקן כדורסל. אם יש שחקן יותר טוב ממנו, הוא יכול לקנא. מצד שני, אם השחקן הזה בקבוצה שלו, הוא אומר לו, הוא עוזר לקבוצה שלי לתרום, וזה טוב לי. אז אנחנו יכולים לראות שאנחנו חלק, וכל מי שנמצא בעולם הוא חלק ממשהו הרבה יותר גדול, וזה עוזר גם לנו. אבל זה דורש באמת ראייה רוחנית, והבנה שיש משהו שהוא מעבר לי, מעבר אליי. אז זה מה שאמר אברהם מסלו, זה השלב המסלב הפירמידה, ודברים יפים שקשורים לזה מאוד, אומר הרב קוק. אני אציין לפני דיבר הרב קוק, שהרב קוק הוא מתחברים לדברים שאמר אדלר, פילוסוף אדלר המפורסם. אדלר אמר שהוא רואה שאנשים עם הכי הרבה בעיות ואיסורים שבאים אליו, זה אנשים שמתעניינים בעצמם ורק בעצמם, וכל מה שקורה מעבר לא מעניין אותם. כן? אז זה בעיה פתולוגית כבר הופך להיות שאדם מתעניין רק בעצמו. וככל שאדם יותר פתוח קדימה לעולם, אז זה יותר בריא גם נפשית. אז מה אומר הרב קוק? שימו לב, אני גם מדייק במילים שלו, כאן יש כמה מילים מאוד חשובות. אומר הרב, האדם צריך להיחלץ תמיד ממסגרותיו הפרטיות, הממלות את כל מהותו, עד שכל רעיונותיו סובבים תמיד רק על דבר גורלו הפרטי. כלומר, יש לנו איזושהי מסגרת שלרוב מצמצמת אותנו לדאוג רק לעצמנו ולראות רק את האינטרסים שלנו. ותמיד צריך לעשות איזושהי עבודה עם עצמנו, לצאת מזה. שזהו, מי שעסוק רק בעצמו, מוריד את האדם לעומק הקטנות,
ואין קץ לאיסורים גשמיים ורוחניים המסובבים מזה. ממש דומה לדברים של אדלר, שאמר שאנשים שהכי סובלים זה אנשים שעסוקים רק בעצמם. מה אומר כאן הרב קוק? שאין קץ לאיסורים גשמיים ורוחניים המסובבים מזה, שאדם עסוק רק בעצמו. קודם גם ראינו את המחקר, שהרבה השוואות ומתח ותחרות. אבל, אמר הרב, צריך שתהיה מחשבתו ורצונו, ויסוד רעיונותיו נתונים להכללות, לכללות הכל, לכללות העולם, לאדם, לכללות ישראל, לכל היקום. ומזה תתבסס אצלו גם הפרטיות בצורה ראויה. אז היחס לעצמי הוא תלוי בזה. כפי שאמרנו, מימוש עצמי, זה השאלה אם זה עשי, וזה המטרה שלך, זה בעיה נפשית, שיש בזה הרבה הרבה איסורים. אבל אם קודם חשוב לאדם הכלל, ואז הוא גם חשוב לו המימוש עצמי, המימוש עצמי בא במטרה לשרת את הכלל, אז זה מתבסס, אז הפרטיות, המימוש העצמי מתבסס במקום נכון בחיים. וכל מה, אומר הרב, וכל מה שהתפיסה הכללית היא יותר חזקה אצלו, ככה תגדל שמחתו. וככה יזכה יותר להארת האור האלוהי, כי שם מלא חל על עולם מלא. כלומר, אדם מתקרב יותר לבורא, ככל שהוא יותר מחובר לכלל, כי הקדוש ברוך הוא לא נתפס רק למקום חצר ונקודה, אלא הקדוש ברוך הוא נמצא במקום השלם, שזה הכלל כולו. אז אדם, שככל שהוא יוצא מהעני הפרטי שלו, והוא מסתכל על הכלל, גם שמחה פוקדת אותו יותר בחיים. אז זה הדרגה הכי עליונה בפירמידה, וגם אותה חווינו בימים האלו. אז אמרתי שבתחילת המלחמה חווינו את המדרגות הנמוכות של הפירמידה, והייתה איזושהי חרדה קיומית, ולא היה תיאבון, ולא רצינו לצאת, ולא לפגוש אף אחד. ואחר כך שהתחילה המלחמה, וראינו את עם ישראל ככה בגדולתו, אז כולם התעלו, כן? אני חושב, כולם קצת לפחות התעלו למקום הזה של הכלל כולו, וזה הרבה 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 שמחה, וזה הופך הרבה עניינים קטנים לקטנים. כלומר, יש מה שנקרא בחזל דקדוקי עניות. ולפעמים אדם יותר מדי נכנס לדקדוקי עניות, וזה מביא הרבה כאב לנפש. אבל פתאום שאנחנו עולים לכלל כולו, הרבה דברים קטנים הם באמת נשארים קטנים, ולכן אנחנו משתחררים מהם, וזה יותר בריא לנפש שלנו. איך זה קשור גם לחג החנוכה, ואיך אנחנו יכולים לממש את זה הלכה למעשה? טוב, אז בקשר לחג החנוכה נגיד, שגם התרבות ההליניסטית, שגם היום אנחנו חווים אותה, אתם זוכרים, מכירים בתחת הפסלים האלו של האדם השרירי, המושלם, הגימנסיון, אני פעם לימדתי בגימנסיה, ואחר כך גיליתי דרך חנוכה, מה זה הגימנסיה? הגימנסיה לשם הגימנסיון, לשם הגימנוס, שזה עירום. היה להם תחרות בעירום, למה? כי רצו לחנך אותם שהגוף יהיה כאילו מושלם. אז היה שם הרבה הרבה תחרות, הרבה מתח, בעולם ההליניסטי, המערבי היום, שהוא באמת פוגע בהרבה, בנוער בעיקר, ובכל אדם שנשאב לשם, שתרח להיות מושלם, ולהתעסק בשטויות, כן, כמה, בדקדוקי עניות, כן, על מראה כזה, תסרוקת כזאת, תסרוקת כזאת, ואנשים, זה לא משמעתים לנפש, הנפש צריכה הרבה הרבה יותר גדלות מזה, ושמקטינים אותה למקומות האלו, היא סובלת. אז באותה תקופה, בעצם אפשר לומר, וכתבתי זה גם בספר משב רוח, אגב, זה הספר משב רוח, חלק מהדברים שאני כותב מופיעים כאן בספר בכמה מקומות, אז זה גם זה חלק שכתוב שם על חנוכה, מי שרוצה לחושת אפשר גם דרך האתר שלי, תכתבו מיוקף שמחון, תראו שם את הספר, ותוכלו גם לקבל, אגב, הטבת הנחה, 20-23 תכתבו, קוד, קופון, ואז זה יהיה לכם 49 שקל, חצי מחיר. אז שם גם הבאתי שהעניין של חג החנוכה זה בדיוק העניין הזה, להתעלות לצד הרוחני העליון. כי מה התעסקו בתרבות ההליניסטית? ברבדים של הנפש והרוח, נפש זה אסתטיקה, גוף, כן, ארכיטקטורה, כלומר יופי. ברוח התעסקו בפילוסופיה, אבל מה הזניחו? הזניחו את הנשמה. את המקום שמתעלה מעבר לעצמי, את המקום שיש גם משמעות לאנשים שהם לא מוצלחים, גם הם חלק מהעולם וגם למעשים טובים שהם לא יפים,
הם גם חלק מהעניין. ולכן, חג החנוכה סובב הרבה סביב השמן. שמן זה אותיות נשמה. לכן הוא עניין גם הסוכניות, גם הנרות. החג הוא 8 ימים, גם 8 זה אותיות נשמה. מדליקים את החנוכיה מצד ימין, כי אורך ימים היא ימינה, שמאלה אושר וכבוד, כלומר הרוחניות היא מצד ימין, החומריות היא מצד שמאל. כל חנוכה בא לחנך אותנו, שלשים קודם את הימין בראש, כן? את הנשמה. אחר כך זה הולך וזולג לצד שמאל. כלומר, אנחנו לא נגד היופי, האסתטיקה, המימוש העצמי. השאלה היא מה בראש. אם המימוש עצמי בראש זה בעיה. אבל אם התפיסה הרוחנית הכללית בראש זה בריא, וזה גם נותן משמעות לכל שאר הרבדים החומריים. לכן גם שמעון הצדיק, שאתה היה באותה תקופה, ופגש את אלכסנדר מוקדון כידוע, שאלכסנדר מוקדון, המורה הפרטי שלו היה אריסטו, שהוא עומד בחזית התרבות הזאת. מה אמר שמעון הצדיק? השלושה דברים בעולם עומד על תורה, על עבודה ועל גמילות חסדים. אני חושב שלא סתם הוא אמר את זה, הוא אמר את זה גם בהקשר לתקופה. שהעולם לא עומד על החומריות, על הנפש והרוח, עומד על הנשמה. והנשמה דורשת תורה, כלומר משמעות, היא דורשת עבודה, כלומר קרבה לקדוש ברוך הוא ותקווה, והיא דורשת גמילות חסדים, לצאת מעבר לעצמי. יש אגדה שאומרת שבסוף אריסטו חזר בו, שהוא רואה לו שיחה עם שמעון הצדיק. אבל זה לא מבוסס, אבל נחשפתי שיש כזה סיפור. בכל מקרה, זה מה ששמעון הצדיק אומר, וזה אומר שאם אנחנו רוצים נפש בריאה, וכמו שראינו כאן, וכמו שאומר כאן הרב קוק, בצורה מאוד מאוד שלא משתמעת לשתי פנים, אנחנו צריכים גם להתחבר לדברים הגדולים. איך עושים את זה? הדרך לעשות את זה היא מדי פעם, אנחנו טובים לרוב במהלך החיים השגרה, אנחנו יכולים לטבוע בקלות בדקדוקי עניות. בקטנות מוחין, ולהתעסק בשטויות, ולתת להם להציף אותנו, ואז לסבול מאוד. אנחנו תמיד צריכים לחשוב על שליחות, מה אנחנו יכולים לעשות בשביל זה. אז אני, דרך הפירמידה הזאת, אני אסביר לכם, באמת זאת פירמידה שאנחנו לומדים בקורס, של בייטסון, שגם מתחברת, שבראש הפירמידה עומדת התכלית. התכלית זה מעבר אליי. זה משהו שאני מוכן למסור את עצמי בשביל זה, להקריב את עצמי לפעמים פיזית, לפעמים רק כסף וזמן ומאמצים. ואנחנו אומרים שהדרך הנכונה היא קודם, שהאדם יש לו תכלית, אחר כך הזהות, המימוש העצמי, מי אני, הערכים, האמונות, והכל משתלשם משם. זאת אומרת, שהראייה הנכונה, כמו שכאן אמר הרב קוק, היא קודם לשאול את עצמי, מה הדבר הכי חשוב? זה תיקון עולם. כלומר, אני רוצה שהעולם הזה יהיה עולם טוב, ואם אני רואה רשע, כן, שדרכו מצליחה, כל אחד מאיתנו לא יסכים שזה יקרה. זה מקומות שאנחנו אומרים, אם אנחנו רואים אנשים כל כך רעים, שרוצים להביא את הרוע שלהם ולהכניס את כולם לאותה משבצת של רוע, זה המקום שהרבה אנשים כבר ימסרו את הנפש, מה שנקרא. יגידו, לא שווה לי לחיות אם העולם הוא ככה. כשאנחנו נזכרים בזה, זה בעצם המטרה הכי גדולה, לעשות העולם הזה טוב. מתוך המטרה הזאת זה משתלשן לאומה. כלומר, מי שמביא את הטוב לעולם, זה קודם כל אנחנו כאומה, לא כאנשים פרטיים. מתוך האומה זה מגיע אליי. כלומר, זה גם לפי הספירות. יש את הרמה הכי גבוהה של הרוחנית, לדבקות בבורא, שהעולם יהיה טוב. אחר כך רמת החיה, שזה הקישור שלי לנשמת האומה. מתוך שם זה מגיע לנשמה, שזה כבר מגיע אליי. רוח ונפש זה לרבדים שיש בתוכי. ובשביל הם, מדי פעם אנחנו צריכים להרים את הראש, ולשאול את עצמנו מה חשוב, כלומר, בשביל מה אני מוכן למסור ולתת את כל מה שיש לי, כן? בשביל איזו דברים. ולהיזכר בדברים הגדולים. מתוך זה, להבין את החשיבות של האומה שהיא מביאה את הטוב הזה לעולם, ומתוך זה, להגיע אליי ולהגיד איך אני מסייע ואיך אני תומך במהלך הגדול הזה. אז אני הופך להיות שליח, כן, כמו שכתבתם כאן, ומי שחי בשליחות, חי בהרבה יותר עוצמות, עליו נאמר, מי שיש לו למה יסתדר עם כל איך, וגם הרבה מצוקה נפשית יורדת ממנו ונפסקת ממנו.
כמובן אני אתן לכם גם זמן ככה לשאלות ולהתבטל, אתם יכולים גם לכתוב, אבל אני רוצה ככה לגעת בעוד דבר מעניין, בהקשר לכך, זה אותו עניין. הרב קוק כתב ספר שקוראים לו ראש מילים, זה ספר על האותיות, ספר מאוד מאוד עמוק והכי קשה לקריאה של הרב קוק, כזה קבלי כזה, והוא שם נותן דרשות שלמות על האותיות, על האלף, על הבית, אחר כך עובר לצירופי אותיות, שורשים. ומה הוא כותב על השורש? אב, אלף ובית, אב. אב זה גם אבא, וזה גם רצון, נכון? בעברית אם אנחנו נושאים שורש של שתי אותיות, יש מחלוקת עם שורש של שלוש אותיות או שתי אותיות, אז אנחנו כמובן בבוגרות מלמדים שלוש, אבל יש גם דעה בחז"ל, אבן סרוק, שאתה אומר ששורש יכול להיות גם שתי אותיות. אז אבא, זה תביא לי, כלומר אני רוצה משהו, כן? אם אנחנו עושים את זה שורש של שתי אותיות, זה א' וב'. אז מה הקשר? אומר הרב קוק, שורש אב, הנושא המולין, האבא, המחולל את התולדות, מקושר עם שורש אבא, שהוא שורש הרצון. מה הוא לומד מזה? הוא לומד מזה ששורש הרצון ביסודו, הוא לא הרצון לחיות, להיות, אלא הרצון להחיות, להוות. כלומר, אבא ואבא זה אותו מילה, אותו שורש, למה? כי הרצון האמיתי, הגדול, השורש של הרצון זה הרצון המוליד, כמו אבא, כן, שרוצה להביא חיים לעולם. זה עומק הנקודה, אומר הרב, של רצון החיים, של צביון עמדת היש. כשהרצון מתעלה, כשהוא פושט את גשמיותו, את גבולו ואת פרטיותו, נשאר הוא בתוכנתו המהירה. המקסמת בתכונה מלאה עדינות ונעימת קודש, והוא הרצון להוות, לחולל, להבות חיים וישות. אז זה אומר, שאם יש לנו רצונות לדברים פרטיים, זה רצון נמוך. קודם יש את הרצון להיות שליח בעולם, לעשות את העולם הזה יותר טוב. מתוך כך, כמובן יש הרבה הרבה רצונות, אבל צריך להתחבר, מה שנקרא, למקור האנרגיה, שזה הרצון להבות, לתת, וכפי שראינו כאן, זה גם דרך חיים נכונה, היא דרך חיים נכונה ברמה הנפשית, זה מוציא את האדם מהרבה סיבוכים נפשיים, מהרבה לחצים, זה גם נכון ומוסרי, ולכן אנחנו מדי פעם צריכים להזכיר לנו את הדברים הגדולים, שואל את עצמנו בשביל מה אנחנו חיים, כלומר בשביל מה אנחנו מוכנים לתת את כל מה שיש לנו, מאמץ, כסף, להזיע, ולראות איך אנחנו באמת משתלבים ונותנים משהו לעולם שאנחנו יכולים לתת. ומסתבר שהנתינה הזאת היא לא, אנחנו בעצם גם מקבלים כאן, אנחנו מקבלים כאן גדלות בנשמה. אז אני מסכם ככה את מה שראינו. אני רק אציין שהרב קוק גם במקום אחר אומר, שמי שבאמת דואג לכלל, יש לו, מובטח לו שימלא השם ימלא את חפצו. אז זה נאמר, עשה רצונך כרצונו, שיעשה רצונו כרצונך. כלומר, אם אתה הופך את הרצון שלך כמו רצון הבורא, שהרצון הטוב הכללי, הוא גם מחזק את הרצון הפרטי שלך, ואתה משיג יותר בחיים. וזה בתפיסה רוחנית, על זה זה נאמר, שמי שמעלה את הרצון שלו, לתיקון עולם, אז הרצון שלו מקבל עוצמה, וזה משפיע גם למטה. אבל זה בתנאי שהוא מחובר בעצם לכללים הגדולים. אז צריך לצאת מהקטנות. אז ככה, אם אני מסכם את הדברים, דיברנו בעצם על כמה רבדים בקשר שבין רוחניות לעולם הנפש ולעולם הטיפול, ואנחנו רואים שבאמת הרוחניות מביאה את הנפש למקום הרבה הרבה יותר בריא, ואנשים רוחניים מבריאים, מחלימים יותר, ההחלמה שלהם מרואים היא הרבה יותר עמוקה, גם באופן כללי הם פחות סובלים, מלחץ חברתי, מהשוואות, מביקורת עצמית, וראינו שזה גם חלק ממה שמסייע להם לא ליפול לסמים ולכל לדיכאון ולכל מיני דברים לא טובים. אז בפן הראשון ראינו שצריך באפשרות להיות אדם רוחני, ושזה צריך באמת לתת מקום לחיי הרוח, וכל אדם צריך למצוא את הצינור שלו. דבר שני ראינו שזה העניין של הגדלות, של תמיד להיזכר ש... אנחנו שליחים של משהו הרבה הרבה יותר גדול, והמימוש העצמי הוא לא המטרה, הוא אמצעי חשוב למטרה יותר גדולה, ואז מתבסס המימוש העצמי באמת במקום נכון, מקום בריא,
ולא רק שזה טוב מבחינה נפשית ומרגיע, אדם שחי ככה הוא גם משיג יותר בסופו של דבר. המוסר, הדבר המוסרי והדבר הטוב, הם הולכים ביחד, אני חושב שזה תמיד, אני תמיד אומר את זה, אבל גם הנושאים האלו. אז וכל זה חיברנו לחנוכה. אחד דיברנו גם על הרמזים הרוחניים שמסייעים לאנשים, ראינו גם הנרות חנוכה שדלקו והנס, זה היה הרמז. דבר שני, שבחנוכה נגד התרבות שהבליטה יותר מדי את הגוף, ואת ה... כאילו שלנו צריך להיות מושלם, הבליטה את הנפש ואת הרוח, אגב נפש ורוח ראשי תיבות נר, אנחנו יודעים שהנר הוא רק בסיס לאש, שהאש הוא... האש היא מסמלת את הנשמה, שתמיד עולה למעלה. אז בחנוכה אנחנו באים להגיד, המטרה הגדולה היא האש, הנשמה, או השמן, השמונה של אותיות נשמה, מתוך כך גם חשוב הרוח והנפש הם חשובים, אבל בשביל שהם יהיו במקום הנכון, צריך קודם להכניס את הדברים הגדולים לחיים, ואז גם הם מתבססים במקום הנכון והראוי להם. אז זהו, שאלות כאן, שיתופים, חידודים.